שלום לכולן ושלום לכולם, צופות וצופי ללא צנזורה, היקרים והיקרות, זהו הערוץ של העם, הערוץ שלכם, אני עבדכם הנאמן, חייב ומתחייב לראיין כל אחד ואחת מכם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט ליצור איתי קשר בטלפון הזה, בוואטסאפ, ולהגיד מיכל אני רוצה להתראיין, אין בעיה, נארגן רעיון, לכולם יש את הזכות, אין פה שום אג'נדה, אין פה שום סלקציה של יש תכנים מסוימים שמותר ותכנים אחרים שאסור, מותר הכל, כל עוד זה לא הוצאת דיבה. אז קדימה, בואו בהמוניכם, והיום האורח שלי הוא אדון שמואל שעיה. שלום שמואל. אהלן אהלן. כן, אז היום אנחנו ברעיון ארוך, מייגע ומעניין ביותר, אז אני אתחיל בזה שאני אשאל אותך מה באמת קרה במלחמה בעוטף עזה, בסוגריים, לא מה שחשבתם. בדיוק. כולם חושבים שהמלחמה זה מחדל אחד גדול. היה פספוס של התצפיתניות, היה פספוס של הסיור, היה פספוס, אבל זה כמו הבדיחה שהנאשם ברצח אומר לכבוד השופט, במקרה עמדתי בפינת הרחוב, ובמקרה היה לי סכין ביד, ובמקרה המנוח הגיע מהפינה ונתקל לסכין שלי 21 פעם. צירוף כזה של מקרים הוא לא יכול להיות מחדל, אי אפשר להסביר אותו. מצב שהשב"כ שלנו יודע מה כל מנהיג חמאס אכל לארוחת צהריים ואיפה הוא ישן, לא יכול להיות שהוא לא זיהה אלפי אנשים שמתכוננים במשך שנה או יותר. כך כל אחד מהדברים האלה הוא בלתי אפשרי. צרף שניים בריבוע, שאתה מצרף את הכל, מחדל לא היה שם. כלומר, אולי היה גם מחדל, אבל זה לא הסיפור. אוקיי. בסדר גמור, לא נראה לי שיש פה מה לשאול ומה להוסיף, רק מעבר לאיך אתה יודע את זה. זה היגיון, אתה אומר ממך הגיונית, כמו שהסיפור עם הסכין שנתקעה באח 21 פעם, לא יכול להיות דבר כזה גם. כאילו זה יכול להיות, אבל הסיכוי הסתברותית הוא 0.00 בחזקת 9,000 מיליון אפסים אחד. ממש כך, כלומר, אם יש למישהו היגיון בריא, הוא לא צריך מערכות מקם ולא בלונים של חיל המודיעין ולא סיורים על הגדר. זה הגדר המאובטחת ביותר בעולם. על כל חיישן יש שם 10 חיישנים של גיבוי. נניח שאחד נפל, נניח ששניים. איך זה יכול להיות שכל המערכת לא פעלה לגמרי? אז איך אתה מסביר את זה? אז אני מנסה לחשוב, הרי, האם אתה אומר שהיו אנשים שידעו מה הולך לקרות, והם חלק מהקנוניה, והם יאמרו, הנה אנחנו רואים שיש פה מחדל ביטחוני ושם לא מסתכלים ופה משהו לא בסדר ואנחנו יודעים את זה וזה בסדר ואמרו לנו להתעלם ואנחנו חלק מזה וממש יושבים בבית עכשיו ויודעים, יש אנשים ששומעים את זה ויודעים על מה אתה מדבר ואתה מדבר אליהם והם יודעים שזה הם שעשו את זה? זה מה שאתה אומר? אוקיי, התשובה היא כן לגמרי, אבל עם הסתייגות אחת. כן. אני לא ועדת חקירה שכל הנתונים פתוחים בפניי, אני אזרח שיודע לנתח דברים. אז מה שאני אומר רק על סמך מה שאני ראיתי במדיה, אבל זה כל כך ברור שלא יכול להיות שום ספק. עכשיו... אבל אני מנסה לשאול אותך שאלה אחרת, זה מעניין אותי מאוד, הרי בוא נתחיל מלמטה. האם התצפיתניות חלק מהקנוניה שאתה מדבר עליה, וידעו בהכל? חד משמעית לא. יפה. למה? בדיוק. הם חפצות חיים. נכון. אז הם לא. אחר כך כל האנשים פיזית, כן, מהממסד, מהצבא, מהמשטרה, לא יודע, כוחות הביטחון, מי שפיזית היה שם במקום לא ידע ממה שאתה מדבר. אז איפה, באיזה דרגים התחילו כבר לדעת מזה? אני אתן את הערכה שלי. כן. הערכה שלי שזה מהשכבות הגבוהות ביותר, שהיה להם איזשהו אינטרס שאני לא יכול להצביע עליו כרגע, כי אני לא יודע מהו, אבל לפי המעשים אני יודע שהיה להם אינטרס, שלא לעצור את הכוחות של הפוגעים, של החמאס. כי לא יכול להיות שהתצפיתניות דיווחו על תקלות במצלמות ולא טיפלו, והבלונים של חיל מודיעין משום מה לא תפקדו, והייתה ישיבה של רמטכ"ל, ראש אמ"ן, ועוד מישהו שאני לא זוכר אותו, של ראש השב"כ, 4 שעות לפני, החליטו שיש שם סכנה, ראש השב"כ שלח איזה 12 לוחמי שב"כ לעשות שם משהו, ואף אחד לא טרח להרים טלפון לכיתת הכוננות של בארי, להגיד להם תקשיבו, אני לא יודע אם יש מלחמה, יש סכנה, תהיו ערים. כן, אז אותם אנשים שאתה מדבר עליהם, הם חלק מהקנוניה? אותם סוכני שב"כ?
או שגם להם אמרו, או שהם צריכים לבקש רשות לפני שהם עושים דבר כזה, והוא למעלה אמר אין רשות, ואותו שב"כניק אמר, אבל למה לא נותנים לי רשות? לא יודע, אבל אני מבצע, אומרים לי לא, אני לא עושה. שאלה מעולה. החבר'ה האלה, כמו שאני מבין אותם, הם ביצעו פקודות. כן. איך אני יודע את זה? מכיוון שלא יכול להיות שרמטכ"ל נמצא עד שעה 2 בלילה ער, הוא לא ישן, אבל מפקד האוגדה, מפקד הגדוד, החיילים במוצב שהתרגולת שלהם כוננות עם שחר. כל החיילים בכל מוצב, אני יודע, הייתי חי"רניק, לפני עלות השחר עולים לעמדות. אז הרמטכ"ל העסיק את עצמו בזה שהוא לא הלך לישון ב2 בלילה. ראש השב"כ, ראש אמ"ן, אבל חס וחלילה לא להעיר את מפקד הגדוד או מפקד המחלקה כדי שהם ישנו היטב. המינימום היה להגיד להם, חבר'ה, שמענו משהו, לא ברור, אנא תגבירו כוננות, זה הכל, לא צעדי מלחמה, לא צעדי שום דבר. כן. בקיבוצים שתקופת הכוננות נערכה קודם, המחבלים כמעט ולא הצליחו להיכנס. כמה קשישים עם כמה רובים עצרו פורעים. אז מספיק שהיה טנק אחד שלנו שנמצא שם עם קנה מכוון. ברור. מספיק שמסוק אחד באוויר יורה פגז אחד לקבוצה הזאת, כולם בורחים. יפה, אז שאלה, בואו ננסה לעשות... ברור. הקבוצה הזאת לא ידע מכלום. חבל על הזמן, אני אבקש אותך לעשות משהו עוד יותר מאתגר. בוא עכשיו אתה תעשה משחק תפקידים, כאילו זה הצגה, שאתה ראש הנחש, אתה אותו אחד שמקבל את ההוראה מהרפטיליאנים ישירות, או מקלאוס שוואב, או מלא יודע, או מהפורום הכלכלי העולמי, מביל גייטס, לא יודע ממי, מאיזה ארגון סתרים שאומר, זה מה שאתה, זה ההוראות שלך. אז אתה אומר, טוב, איך אני עושה את זה? בוא נראה, אני יושב פה למעלה, אז רגע, יש פה את ראש האוגדה, יש פה את ראש הזה. אני אדאג שהוא ישן, ושזה כשהם יתקשרו, אני לא יענה לטלפון, ושם אנחנו נדאג איך, תתכנן, ממש תיכנס לראש שלהם. התשובה היא הרבה יותר פשוטה, כי אנחנו יודעים שמה שלא פשוט לא יהיה, פתגם מהצבא. אז או שאני אתן תשובה פשוטה והגיונית, או שכל הדברים אחרים בבקשה לפסוק. איך זה לא מתבצע? זה לא מתבצע שקלאוס שוואב או שליח שלו מרים טלפון לראש האוגדה, תקשיב, מחר יש מלחמה, תתעלם, כי אנחנו רוצים שהחמאס ינצח. זה לא. בסדר? עכשיו בוא נראה מה כן. אחד כזה מתקשר למפקד האוגדה, קודם כל ממנה, לאו דווקא בצבא, במשטרה, באזרחות, בכל משרד ממשלתי, אנשים שלא חושבים, וההצטיינות העיקרית שלהם להיות יסמנים, אומרי הן. לא שואלים שאלות, ככה אמרתי, ככה אתה עושה. עכשיו, ברגע שמתרגלים בזה לאורך שנים, אז הם עושים את כל מה שאומרים להם. עכשיו, כאן יש איזה משהו כזה שכדאי במרכאות למדינת ישראל, אולי לא לכל המדינה, לאזרחים לא, אבל לאנשים בשלטון, אולי כדאי להם שיהיה קצת בלגן שם, לא התכוונו לכזה בלגן גדול, והאוגדונר מודיע כבר שבועיים לפני כן, אני רואה פה ג'יפים. אבל תקשיב, בדקנו את זה, לא מסוכן, אל תרים טנקים, אנחנו לא רוצים להתגרות. עכשיו, מי אומר את זה? חכה רגע, מי אומר את זה? כי אתה לא הבנת את השאלה נראה לי. שאמרת לך, קלאוס שוואב מתקשר, בסדר, אולי זה בלבל אותך. מישהו איפשהו אמר לאיזה מישהו למעלה, נגיד שרק אחד יודע, רק בן אדם אחד בצבא, בארגון הממשלתי, לא יודע מה, הוא זה שהוא יודע שזה משהו מכוון שהוא עכשיו הולך לעשות. הוא ישתף פעולה עם מי שעוד יותר גבוה ממנו, שאמר לו אתה צריך לעשות את זה, והוא כנראה שהוא ברמה של רמטכ"ל, או ברמה של שר ביטחון, או באיזה רמה זה צריך להיות, ואיך הוא הוציא את זה לפועל. אוקיי, התחושות שלי, כי אני לא ועדת חקירה, גם ועדת חקירה גם לא תקום, כי עד שירצו להקים ועדת חקירה על דבר אחד, מישהו ידאג שיהיה עוד 2 שריפות. אז אני אומר את הדברים לא מתוך ועדת חקירה, ברור. אלא רק מתוך היגיון פשוט של מה שאני רואה בשטח. מה שאני רואה בשטח, שהדרגים הגבוהים ביותר, לימדו את הדרגים הכפופים להם להיות יסמנים, לא להתווכח, לבצע מה שאני אומר. ולכן, כשאני רוצה להשחיל עוד דבר כזה, כמו, אני יודע שחמאס הולך לעשות מחר, נקרא לזה פרובוקציה. אז אני דואג שהאוגדה לא תהיה בשיא השליטה, שהשב"כ שנותן, אני מניח, ניחוש שלי, שהשב"כ העביר את כל הדיווחים, אבל מישהו עצר אותם באמצע, זה לא שהשב"כ הפסיק לעבוד בשנה האחרונה, שב"כ עובד אנשים מאוד יקרים,
אבל מישהו שצריך להחליט מה להעביר לדרג המדיני, לדרג הגבוה ביותר, אמר עדיף לא להעביר את הדיווחים, כי זה סתם יעשה פרובוקציות, והבוס שלי לא אוהב שהם מפריעים לו בלילה. הבוס שלי אוהב שקט. לכן הוא אמר, אם יש פרובוקציות קלות, אל תעשו בלגן, אז אני לא מעביר את הדיווחים האלה של השב"כ, או קצת מעדן אותם. כן. זה הערכה שלי. אוקיי, הבנתי. בוא נעבור הלאה. הבעיה בעזה ששום מנהיג לא יפתור, ומה כן צריך לעשות? אוקיי, פה אני יכול מאוד לקצר. כל מה שעשינו עד היום ולא פתר, כנראה שימשיך לא לפתור. כמו שאמר איינשטיין, אם מישהו ממשיך לעשות את אותו דבר ומצפה שהתוצאה תהיה שונה, כנראה שהוא טיפש. אז לכבוש את הכל לא יפתור, לסגת לא יפתור, לתת להם פרנסה לא יפתור, כל הדברים האלה לא שהם טובים או לא טובים, אבל הם לא פתרו עד היום וכנראה שגם לא יפתרו. עכשיו אני מצטט פה את מישהו שהוא היועץ שלי ומבחינתי הוא המנהיג, דני וידיסלבסקי, שאני קורא לו המסביר הלאומי, הוא הוציא סרטון פלאים, ואני אתן רק את הכותרות משם. כן. מה שהוא אמר זה כך, אנחנו כרגע מודיעים לחמאס ולכל העולם, שאנחנו מניחים את הנשק שלנו. אבל, אם יש ירייה אחת, פגז אחד, מזלת אחד, באותו רגע 0.5 קילומטר מצפון הרצועה, מאמצע הרצועה, לא יודע מה, משותח לגמרי, לא משנה אם יש שם בתי חולים, בתי ספר, משהו כזה, נותנים לאנשים לצאת, האזור משותח, ממוקש ומערכות רואה יורה. מה? מערכות מה? רואה יורה, זה מערכות צבאיות שברגע שמזהות מישהו בשטח, הן יורות עליו בלי מגע יד אדם. זה מערכות אגב שהן קיימות היום, ומשום מה הם לא פעלו, או כמעט ולא פעלו. אוקיי, אז רגע, דני וידיסלבסקי מציע עכשיו לעשות את זה עכשיו, או שהוא הציע לעשות את זה לפני? לא הבנתי. הוא מציע כרגע, יכול להיות שהוא גם מציע בעבר, אני שמעתי ממנו כרגע. אם יורים פגז אחד, 0.5 קילומטר משותף, לא משנה מה שיש. לא משנה מה העולם אומר. וזהו, לא עושים שום דבר נוסף. עוד פגז נורא, עוד 0.5 קילומטר. ברור לך מה יקרה, יראו פגז. יראו פגז, אז משותח עוד 0.5 קילומטר, עד שאנשים שם יעיפו את חמאס, כי החמאס זה קבוצה מצומצמת. אבל אם הוא שולט שם, לא יודע, אולי 15 שנה, אני לא מתמצא במספרים, אז לא יכול להיות שאין לו תמיכה פסיבית או אקטיבית מהאנשים שנמצאים שם. אתה לא יכול להיות שליט כשכולם נגדך. הבנתי, אוקיי, אז אתה אומר שהבעיה בעזה שום מנהיג לא יפתור, אוקיי, אז בוא נתקדם, זה מה שדני וידיסלבסקי אמר, למה חשיפת סכנת אג'נדה 2030 היא היחידה שתעצור אותו במיידי? איך ניתן לעשות חשיפה משמעותית? בוא נדבר על אג'נדה 2030 שלשם זה התכנסנו פה היום. על הכיפה, קודם כל 2 מילים הסבר מה זה האג'נדה, ואחר כך איך פותרים את הבעיה. כן. האג'נדה זה התארגנות של הרבה עשרות שנים, של כמה משפחות מאוד עשירות בארצות הברית, משפחות בנקאית, שהם יצרו לנו עם השנים כל מיני משברים, כמו משבר הבנקים, הנדל"ן, ועוד כל מיני משברים כאלה. בין היתר, הם יצרו את משבר הקורונה. הקורונה זה שפעת אמיתית, אבל שום מגפה מעבר לכך. מה שהם עשו, שכל העולם, אם תרצה אחר כך נדבר איך הם עשו את זה, כל העולם ביום אחד סגר. כל העולם אסור 1,000 אנשים, אסור 200 איש, 100 איש, 10 אנשים. כל העולם זריקות חיסון שאמרו שהן מאושרות, והן היו מאושרות לניסוי בבני אדם, ואני לא מכיר בן אדם אחד במדינת ישראל, שכשהזריקו לו את החיסון הראשון, השני, השלישי, הרביעי, החתימו אותו על הטופס, שהוא יודע שזה ניסוי, האחריות היא כולה עליו. אז הם פשוט עושים משבר אחרי משבר, החל מתחילת 2020 עם הקורונה, הם הפכו להיות גלויים, כמו שהמשטרה בהתחלה יש לה חקירה סמויה, ברגע שהיא מרגישה שיש לה מספיק הוכחות, היא הופכת לחקירה גלויה, גם הם במשך עשרות שנים, הם שתלו את האנשים שלהם בכל מיני מדינות, בכל מיני ראשי ממשלות וכן הלאה, אם תרצה אחר כך ניתן נתונים לגבי זה, הם דאגו שכולם יצייתו להם, וכולם יעשו את משבר הקורונה, שמתוך שפעת, פתאום כל העולם מושבת, משפחות מתפרקות, אנשים אין להם פרנסה, אנשים בחרדות, צורכים יותר תרופות פסיכיאטריות, ועוד כל מיני דברים כאלה רעים. מה השלב הבא שהם עושים זה משבר האקלים, וכאשר היה דיון בסנאט נדמה לי בארצות הברית, אם אני לא טועה,
עם הנציגים של האום שהסבירו שיש יותר מדי פחמן דו-חמצני באוויר שפולטים, והוא ממיס את הקרחונים וכן הלאה, אז הנציג של הסנאט שאל את החבר ועדה שהסביר במדעיות מושלמת, כמה אחוזי CO2, פחמן דו-חמצני, יש באטמוספירה, והוא נתן לו תשובה לא קשורה בכלל. כלומר, המומחה של הוועדה שמציל את העולם מה-CO2, לא יודע להגיד כמה CO2 יש באוויר. כן. הכל פייק. והשלב הבא, אני רק אסיים בזה את האג'נדה, זה המטבע הדיגיטלי הממשלתי, בצירוף עם מצלמות רחוב באזור הציבורי עם זיהוי פנים, שאושרה לפני כחודשיים על ידי ממשלת ישראל. התוכנית הבאה שלהם זה ריכוז כל האוכלוסייה ברבעים, זו אחת הסיבות שאני מאמין שתושבי הדרום לצערי הרב, עם כל הכאב לב, כנראה לא יראו את הבתים שלהם, כבר הציעו להם לבנות להם איזה מגדל בקריית גת או בירושלים, והמטרה היא לאסוף את כולנו בשכונות שנקראות 15 דקות, שב-15 דקות מרחק מהבית יהיה לך את כל מה שאתה צריך, עבודה, שעשועים והכל, לכאורה גן עדן, רק זה הדבש, העוקץ שכחו להגיד, שבקצה ה-15 דקות יש מצלמות עם זיהוי פנים, וכל מי שיצא משם, לא צריך שגדר עם שומר, המצלמה מזהה אותו, ובאותו רגע נסגר לו חשבון בנק והכרטיס אשראי לשבוע. דרך אגב, לא צריך את המצלמה, כי הרי כשאתה משלם נגיד בקיוסק, ויש את הטרמינל הזה שאתה מצמיד את הכרטיס, הוא הרי יודע לפי ה-GPS איפה אתה נמצא, ואם זה מעל 15 דקות לא עובד הכרטיס, אתה לבד תחזור הביתה, כי מה לא תוכל לקנות כלום, לא צריך מצלמה. לגמרי. ואיך אני יודע שזה מה שהולך לקרות? כי זה מה שקורה היום בסין. בסין יש מצלמה בכל מקום, בסין כמעט ואין רכבים פרטיים, אנשים נוסעים בתחבורה ציבורית, ויש איזה עיתונאי ידוע שהוא דיבר נגד השלטון, נתראיין ואמר, תראו, קיבלתי ניקוד נמוך, זה נקרא דירוג חברתי, כי ראו שאני משתתף בהפגנות וככה וככה, מרגע שהדירוג ירד מתחת ל-X, אין לי תחבורה ציבורית, ואני בלי תחבורה ציבורית לא יכול לחיות, אין לי עבודה, לא יכול לנסוע למשפחה, לא יכול לנסוע לכל מקום. כן, אוקיי. איך אני יודע בנוסף? בקנדה, לפני שנה וחצי, ראש הממשלה היה נגדו הפגנות של נהגי המשאיות, וברגע שהוא ראה שההפגנה הולכת להצליח, הוא סגר להם ב-24 שעות החשבון בנק ואת כרטיסי אשראי, ולפתע פתאום כל ההפגנה התפזרה. כן, זה היה בקנדה. זה היה בקנדה, טרודו סגר להם את זה, כן. וההפגנה התפזרה בתוך כמה, לא יודע, כמה שעות, כי אף אחד לא יכול לחיות בלי חשבון בנק וכרטיס אשראי, ואני אתן לך רק עוד נתון מעניין, שמדינת ישראל ביחד עם עוד שתי מדינות, נמצאת בחזית העולמית של הניסוי למטבע דיגיטלי לא ממשלתי, שהממשלה קובעת הכל, למטבע דיגיטלי בינלאומי. שאפילו ראש הממשלה שלי, ולא משנה אם אני אוהב אותו או לא אוהב אותו, אבל אני מעדיף שעליי יחליט ראש ממשלה ישראלי, עושים את זה מטבע דיגיטלי בינלאומי, ומי שיחליט על זה זה קלאוס שוואב וחבר מרעיו, שהם יוכלו לראות ששמואל עשה ככה וככה, הם סוגרים לו את החשבון בנק, זה כבר מעבר לממשלת ישראל. איך אתה יודע שיש את הניסוי הזה? שיש מטבע דיגיטלי עולמי ושישראלי הניסוי? איפה ראית את זה? בגוגל, וזה לא משהו שמוכחש, זה לא משהו סודי כזה. הבנתי, אוקיי, אז אג'נדה, זה אג'נדה 2030, הזכרת לנו, מטבע דיגיטלי ממשלתי חשוב להגיד, כי אני מתאר לעצמי שאתה אומר ממשלתי, כי אתה יודע שיש קריפטו וביטקוין וכן הלאה, שהם בכלל סיפור אחר לגמרי, שרק מהווה סיכון לאותו קלאוס שוואב. כן, הם פרטיים והם תחרות, כלומר, אין לי בעיה עם מטבע דיגיטלי, יש לי בעיה עם ממשלתי, ועוד יותר עם בינלאומי. לא דיגיטלי, קריפטוגרפי, כי דיגיטלי כבר יש לך, השקל הוא דיגיטלי, הוא לא, רק 3% ממנו זה מזומן, והקריפטו, הרי ההבדל בין קריפטו למטבע שקל דיגיטלי, שהקריפטו הוא קריפטוגרפי, בגלל זה קוראים לו קריפטו, בגלל זה הוא אנונימי, ובגלל זה אי אפשר לדעת איפה בזבזת אותו, הוא כמו מזומן, או אפילו יותר אנונימי ממזומן, וזה הם ממש לא רוצים, הקלאוס שוואבים וכן הלאה. אז בוא נמשיך. מה הן הרי 15 דקות דיברנו, ואז, אתה אומר בעצם, מה רע? אתה בעצם אומר, סבבה, אז נחיה בערים 15 דקות, בסדר, אבל הם גם ידאגו שיהיה לי אוכל ליד הבית, שלא יצטרך לצאת יותר מדי רחוק. אז מה הבעיה בזה? ברור מה הבעיה, אני רוצה לנסוע לצפון, רוצה לנסוע לדרום, רוצה לעשות קייט באילת, לא יכול.
או שאתה יכול, אם אתה צייתן, אם אתה עושה כל מה שהממשלה אומרת, ואתה מפרנס אותם, בסדר. אבל אם אתה חס וחלילה השתתפת בהפגנה, ירד לך ניקוד. מה זה אם אני לא סוגרת ללא צנזורה מחר? זה כבר סיבה טובה. בדיוק, בדיוק. יש עליהם עליי כבר תיק גדול ושמן, הם רק מחכים להפעיל אותו ממש. אבל אני עושה הרבה מאוד הרצאות בנושא הזה, ואני נותן גם אפשרויות לשאלות של הקהל. ואחת מהשאלות של הקהל שאלו אותי, תגיד, למה להיות פעיל? הרי הפעילים יסומנו קודם. אמרתי להם, א', נכון לגמרי, בפעילים הם התנקמו ראשונים, ואני פעיל ידוע עוד יותר. לכן הסכנה שלי גם יותר גדולה. למה אני לא מפסיק לרגע? מסיבה נורא פשוטה. החייל שנמצא עכשיו בעזה, הוא התגייס והוא ידע שהוא יכול למות, אבל המדינה שלו תנצל. כי החיים של הקבוצה הם יותר חשובים מאשר החיים של הפרט. אם אנחנו לא נתעשת כרגע, ועדיין לא דיברתי איך אפשר לעצור את האג'נדה, כן. אם אנחנו לא נתעשת ונעשה את הדברים שאני אסביר בעוד רגע, הנכדים שלנו כבר לא יכירו את המילה חופש. כן. העבדים בארצות הברית הרבה פעמים לא ברחו, לא בגלל שקשור להם את הידיים ואת הרגליים, אלא בגלל שהם לא האמינו שהם יכולים להיות בני חורים, כי הם היו עבדים, האבא שלהם, הסבא, הסבא של הסבא, לכן הוא יכול להיות עבד, גם כשלא קשור. אני גם מאותה סיבה לא מפסיק ולא מתכוון להפסיק, ואני פשוט השלמתי אם זה יקרה. הרי אני יודע שאנחנו משנים את המציאות, ואני עושה כל מה שאני רק יכול, אני לפחות מקווה, כדי להשפיע על המציאות הקולקטיבית, שהיא מה שיוצרת את המציאות, ויש הרבה טיימליינים עכשיו. יש הרבה מאוד צירי זמן. כל הציר זמן שאתה מתאר של הערים 15 דקות וכל זה, זה הכל ציר זמן אחד מיני אין סוף צירי זמן, ומה יקבע איזה ציר זמן יהיה? אנחנו! עכשיו אני אלחם עד הסוף, ואם זה אומר שאנחנו לא נצליח, ויבואו אליי ויגידו לי, תשמע אדוני, תביא את הראש, עורפים לך אותו, בכיף. קחו, תערפו אותו, אין לי בעיה, לא רוצה לחיות בערים האלה ובתור אחד שהפסיד, אז תהרגו אותי, אני בן 50, ברוך השם חייתי, אין לי ילדים, אם צריך להרוג מישהו, אני מתאים לזה, יאללה קחו אותי, תמשיך. מדהים, אני רק אתן לך משל שאני נותן, שמישהו אומר, תשמע, אני רוצה לדאוג לפרנסה, לזה, אני אומר, תשמע, יש לי הצעה בשבילך יוצאת מן הכלל, מקום שיש לך מיטה מסודרת, 3 ארוחות ביום, ביטחון מלא שלא יפרצו לך פנימה, זה נקרא כלא רמלה. יש שם רק בעיה אחת קטנה שאין חופש, אבל חוץ לזה יש לך ביטחון. אם אתה רוצה לחיות בכלא רמלה גדול, שמה שיוצר אותך זה לא סור רגיל, זה מצלמות דיגיטליות, ושהילדים שלך לא יכירו את המילה חופש, אז תגיד אני דואג לעצמי, אם לא כדאי שנעשה מה שצריך. נכון, אז בוא נתקדם. אני אעבור לך בסעיף הבא, מה צריך לעשות. רגע, אבל האם מתן נתונים ישכנע את הציבור? כן. מתן נתונים לא ישכנע. כלומר, מתן נתונים אתה יכול למי שכבר התחיל להשתכנע. יש מושג שנקרא, אף אחד לא רוצה להיות טועה, כולם רוצים להיות צודקים. אם לך ולי יש ויכוח, אתה אומר, אתה בעד מפלגה א' לכנסת ואני בעד מפלגה ב'. ואני אומר לך, תהי לי, אתה אידיוט, מה, אתה לא מבין, תראה מה שמפלגה ב' עשתה, התשובה האוטומטית שלך, לא, אבל מפלגה א' עשתה עוד יותר. אני אומר לך, מה פתאום, אתה לא מבין. זה ויכוח של הורדת ידיים, שלעולם לא יצליח, ובדרך כלל אנשים נמצאים יותר רחוקים אחד מהשני אחרי זה. כן. הדרך הנכונה היא לגרום למישהו להתבונן, עד שהוא רואה את הנתונים. אני אומר לך, מה דעתך יותר חשוב לבחירות? אני סתם ימציא משהו. ביטחון או כלכלה? נניח שאתה אומר ביטחון, אני אומר לך על כיף, ביטחון, אני הולך איתך. האם הממשלה האחרונה עשתה לנו יותר ביטחון מאשר הממשלה הקודמת? אם אתה אומר לי כלכלה, על הכיף. האם התוצר לאומי הגולמי של ישראל היום יותר טוב? אני גורם לך שאתה אומר, וואו, עכשיו אני הבנתי. כן. אז הדרך הנכונה לדבר עם אנשים, לא להראות להם, אתה רואה את הנתון, הנה אתה טועה, כי אני אקבל, אתה טועה, אני טועה, אתה טועה, אני טועה, שום דבר לא יצא מזה. הדרך הנכונה היא לגרום לבן אדם לראות את הנתונים. כן. עכשיו, יש פה בעיה. יש 9 מיליון תושבי מדינת ישראל, נניח שאני יכול לעשות זה ל1, 10, 100 או 1,000. מה אני עושה עם כל 9 מיליון האחרים? התשובה היא שאני צריך משהו צעד שהוא הרבה יותר גדול, משהו ברמת מדינה. והתשובה היא חשיפה, ועוד רגע אני אגיד גם איך עושים את החשיפה. כי לפי הערכה שלי, אם 20% מהאנשים יהיו ערניים, אני מגדיר ערני להבדיל מפעיל, ערני זה אחד שלא מקבל את הדברים כתורה משה מסיני. הממשלה אמרה סגר, אוקיי, אני רוצה לראות נתונים
שסגר מונע קורונה. הממשלה אומרת, הרי 15 דקות שיהיה טוב, אני רוצה לדעת מה המחיר, מה יהיה אסור לי. רק אנשים שהם מחקו את המשפט, אם הממשלה אמרה כנראה שזה לטובת האזרח, אלא אני רוצה הסבר מנומק על כל דבר, ועד שאני לא מקבל הסבר מלא והגיוני, אני לא מקבל את מה שאומרת הממשלה. בסוגריים כל אדם, כרגע אני מדבר על הממשלה. אם 20% מהאנשים רק יכתבו מכתב לחבר כנסת, יוציאו מייל, רק ישאלו ברשתות החברתיות, רק יתראיינו אצלך, יעלו את השאלות האלה, כדי שאנשים יגידו, רגע, נכון, ביבי אמר איך שפרצה הקורונה, שתוך כמה חודשים יהיו פה 10,000 מתים. כמה מתו? מישהו פה משקר. אני לא מוכן לקבל מה שאומר ראש הממשלה, ואגב, אני לא תומך ביבי, אבל זה נכון לכל ראש ממשלה, בכל מקום בעולם, לכל אדם בעולם. להערכתי, ברגע שיהיו 20% של אנשים שישאלו שאלות קשות, אני עוד לא מדבר פעילים, הפגנות, הרצאות, זה נפלא. הפושעים יברחו, כי ארגון פשע יש לו דבר אחד שהוא פחד ממנו, זה חשיפה. אם ארגון פשע רוצה לשדוד בנק, ויש לו חשש קל שבקלים, שאולי התוכנית דלפה, אולי התגלתה, באותו רגע הוא מוותר על השוד בנק, לא משנה כמה מיליונים יש שם, הוא שונא חשיפה. כן. הפושעים שונאים אור השמש. ואם מספיק חברי כנסת יגישו שאילתה לשר הבריאות, או מספיק שכל אחד מאיתנו יכתוב מכתב לחבר כנסת, הרי מה חבר כנסת רוצה? להיבחר עוד פעם. כן. עכשיו, אם אני אכתוב לחבר הכנסת, נושא X מדאיג אותי, איך אתה לא דואג לי ולמשפחתי וכן הלאה. ואם מספיק אנשים יכתבו, אותו חבר כנסת מיד שם שאילתה, למה לא מטופל נושא X? תגיד, איך כותבים מכתב לחבר כנסת? לא עשיתי את זה אף פעם. איפה אני מוצא את הכתובת שלו? יש את מספרי הטלפון והוואטסאפ המפורסם, בלי בעיה, אם צריך אני אשלח לך. מה זה לי? אבל אתה ראית מה עשית? אמרת לאנשים בצורה כאילו לכתוב מכתבים לחברי כנסת, ואני אומר לך, אחי, יש לך מושג שאולי כל מי שרואה את זה אומר, איך אני אעשה את זה? אין לי את זה. ואז אתה אומר, אני אשלח לך בוואטסאפ. אז הבן אדם ששמע את זה צריך לבנות עליך, לשלוח לו את המספר טלפון של החבר כנסת, גרוע. אין איזה אתר. היית אומר, תשמע, לך לאתר הממשלה, תלחץ, בטוח יש איזה משהו, לא? או שאתה גם, אתה לא יודע. השאלה היא מעולה, ואני קבעתי פגישה למחר ב-10 בבוקר, עם חבר כנסת לשעבר שמעורה מאוד מאוד, והוא הולך לתדרך אותי איך עושים את זה, ואני אשלח לך תשובה ברגע שיש לי אותה. מעולה, אז נחזור לזה כשתדע. עכשיו, האם לפרגן, איך, כמה, למה, זה יעזור למלחמה באג'נדה 2030? לא הבנתי את השאלה, אז אין לי מושג מה התשובה גם. אולי רק שאני אשלים משהו לגבי חברי כנסת, עוד משפט. כן. אם כולם כותבים לחברי הכנסת, מפריע לי נושא X, זה פוגע בי, במשפחתי וכן הלאה. ומספיק אנשים כתבו את הדבר הזה, מרגע זה חבר הכנסת מתחיל לפעול. הוא כותב שאילתה לשר, בכל מקום שהוא מתראיין הוא מעלה את השאלות האלה, בכל נאום הוא מזכיר את זה, בכל ועדה של הכנסת, לא משנה מה, הוא מעלה את השאלות האלה, יש חשיפה עצומה, אנשי האג'נדה והשליחים שלהם, ומבינים, אופס, בישראל נחשפנו, לכן באותו רגע מורידים את הוולים במדינת ישראל, איתם בעל הבית ישתגע פה, לא כדאי להתעסק, בואו נטפל במדינות אחרות יותר שקטות וצייתניות. הבנתי. כל המדינות חשובות לי, אבל ישראל חשובה יותר. הבנתי, אז מה שאתה אומר זה מעניין, ועכשיו נזכרתי שמישהו התראיין פה, מישהי לפני כמה חודשים, והיא אמרה בדיוק את מה שאתה אומר, אבל בדיוק. עכשיו, אז אני אומר, בוא נעשה את זה ביחד, ברגע שאתה מבין, בוא תחזור להתראיין, נעשה שיתוף מסך, יהיה לנו, ממש אפשר להגיד, אתה תוציא את המכתבים, כן? של מה לא בסדר, וצופה ללא צנזורה יוכלו לקרוא את המכתב שלך, ואם הם מזדהים עם מה שאתה אומר, הם אומרים, וואלה, איזה יופי, שמואל כבר כתב לנו את המכתב, רק צריך ללחוץ, להדפיס, לחתום ולשלוח לכתובת שאתה תגיד להם וכן הלאה. מחכה לעשות איתך את הרעיון הזה. מה לגבי הפרגון? לא הבנתי מי מפרגן למי וכמה ולמה. אז תשאל עוד פעם. כתוב, האם לפרגן, איך, כמה, למה, זה יעזור למלחמה באג'נדה 2030. בדיוק. הבעיה העיקרית היא, התחלתי עם זה קודם, עם ההסבר שאם אתה עושה מישהו טועה, הוא עושה אותך יותר טועה, כי הוא לא רוצה להיות טועה לבד. עכשיו, איך אפשר לפתור את הבעיה? האפשרות הראשונה זה, כמו שאמרנו מקודם, לגרום לו להתבונן, שהוא יגיע למסקנה לבד, אפשרות נהדרת, אבל היא מצומצמת, כי זה אתה יכול לעשות 1 על 1, ושאתה עושה הרצאה ל-30 אנשים. איך אתה יכול להגדיל את זה?
אתה יכול להגדיל את זה על ידי פרגון לאנשים. לפני שעה הייתה לי שיחה עם מישהי שיש לי חוזה כספי מאוד מאוד גדול איתה, והיא רואה את החשבון של החברה שאני מתחשבן מולה, וכשאנשים מגיעים לחשבונות כספיים, בדרך כלל מגיעים מלא מטענים, ירמו אותי, ימכרו לי, אף אחד לא עושה חשבון על הכסף, אנשים בשביל כסף מוכנים לעשות הכל, כל מיני שטויות כאלה, והשיחות הן בדרך כלל מאוד לא יעילות, השיחות הן האשמה הדדית. והבחורה הזאת, היא כל השיחה, הקשיבה לי עד הסוף, הבינה אותי כמו שצריך, הלכה איתי לנתונים, באחד דיבר שהיא טעתה, בשני אני טעיתי, הייתה לנו שיחה יוצאת מן הכלל כמעט כמו ריקוד ואלס. כשאתה מפרגן לבן אדם, אתה מוציא לו את הג'וקי מהראש, מוציא אותם זמנית. הוא כאילו יוצא מחוץ לסיטואציה, ובאותו רגע הוא יכול לראות ולהקשיב לך. אז איך זה קשור לאג'נדה? זה דברים שאני מדריך אנשים בכלל, ולכל הפעילים של נגד הארגון הבריאות העולמי, ונגד האג'נדה, אני נותן את זה כמתנה. זה תקף לגבי כל אדם בחיים שלו בכלל. אוקיי, אז אני לא מצליח לשכנע אנשים בסכנה של אג'נדה 2030, אומרים לי שאני הזוי, שזה לא הזמן, שלא יכול להיות, היכן טעיתי, מה עושים? אוקיי, איפה הבעיה עם ההזוי? קודם כל נבין את הבעיה, וכשמבינים את הבעיה אפשר גם לפתור אותה. אם אני טוען משהו, אג'נדה 2030 עושה כך וכך, ומישהו אומר לי אתה הזוי, הוא לא ענה לי. הוא ענה לגופו של דובר, ולא לגופו של עניין. אני אומר עכשיו יום, אתה יכול להגיד לי בוא נסתכל אם יש שמש או כוכבים. זה תשובה לעניין. אם אתה אומר לי אתה אידיוט, אז לא קידמת את השיחה בכלל, וזה מראה שאתה לא נמצא בהאזנה. אז רק תזכיר לי עוד פעם את השאלה ואני ארחיב עליה. השאלה, כשאתה מנסה לשכנע אנשים בסכנה של אג'נדה 30, אתה לא מצליח, אומרים שאתה הזוי, שזה לא הזמן, שלא יכול להיות. לכן כשמישהו אומר לי שזה הזוי, אני קודם כל לא ממשיך את השיחה איתו באותה צורה, הנה בוא תראה עוד הוכחה ועוד הוכחה, כי הוא יביא לי הוכחות אחרות, עם היגיון או בלי היגיון, זה לא משנה, שיחה טובה לא תצא משם. הבעיה נובעת מזה שקשה לאמת, קשה לעכל, לאמת בעין, לעכל רוע אמיתי. בזמן השואה היו כמה יהודים שהצליחו לברוח ממחנות ההשמדה. הם חזרו לגטאות, לבתים שלהם, לא היה להם בתים אחרים. והם סיפרו לבני המשפחה שלהם, תקשיבו, זה לא מחנות עבודה, זה מחנות השמדה, מגיעה רכבת, מוצאים כמה אנשים בריאים וצעירים, כל היתר תוך שעה וחצי אפר. אמרו להם, לא יכול להיות, אתם הזויים. כי אדם לא יכול לאמת רוע גדול. לאמת, הכוונה להתאמת, כאילו, באימות, כאילו? confront, באנגלית זה to confront. אז זה להתאמת. לא להתאמת, לאמת. זה לחוש ולהרגיש משהו בנוח. נקרא לזה לעכל בשפת העם. כי לאמת נשמע לאמת, אם זה נכון או לא, וזו מילה מאוד מאוד מסבכת, כן. אז להכיל. אני אומר לך, מיכה, אתה חייב לי 100 שקל. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אני אומר לך, תשמע, אתה חייב לי מיליארד. וגם אם כן, אז לא נורא, כך. כן. אני אומר לך שאתה חייב לי מיליארד, אתה אומר, לא יכול להיות. הנה הוכחה, אני מביא לך מסמכים, חתומים. אתה אומר, רגע, זה לא יכול לאמת, זה לא יכול להיות, אין דבר כזה. אני לא חתמתי על מיליארד שקל. כן. אוקיי, אז מה, אז אין פתרון. אז אי אפשר להסביר לאנשים על אג'נדה 2030, כמו שאי אפשר היה להסביר על מחנות ההשמדה. שאלה הבאה. אפשר להסביר, ואני עושה את זה מדי יום, ואני הקמתי 3 קבוצות מומחה בוואטסאפ ובטלגרם, ויש שם 1,300 איש שמתייעצים איתי כל יום, וכל יום מקבלים בין 3 ל-5 כלים, אני עונה על כל השאלות שלי. איך אני יכול להסביר לעצמי, איך אני יכול להסביר למשפחה, איך אני יכול להסביר לציבור. יש שם גם ידע וגם כלים, והאנשים האלה מפיצים באלפים על גבי אלפים בכל הרשתות החברתיות. הדרך לעשות את זה היא לקחת רק נושא אחד קטן ולשאול עליו. בואו ניקח אולי דוגמה אחת ואני אתאמן עליך, בסדר? ארגון הבריאות העולמי, לכאורה נשמע הכי טוב בעולם, הוקם ב-48, המטרה היא שיעביר מידע ממדינה למדינה, כי אם במצרים יש מגפה, כדאי שבישראל ידעו ויוכלו להתארגן. עד כאן מחיאות כפיים, נופת צופים. יש רק בעיה שלפני שנה וחצי, החליטו לעשות אמנה מתוקנת. כמה סעיפים, 10, אמנה גדולה, 10 סעיפים זה שטויות.
סעיף אחד למשל זה שהארגון הזה, במקום ארגון מייעץ, הוא ארגון מחוקק. התרגום שלו לעברית מדוברת, שלא ממשלת ישראל, שאני אוהב אותה או לא אוהב אותה, זו שאלה אחרת, תקבע לשמואל, אלא ארגון הבריאות העולמי, שמושבו בארצות הברית, הוא יחליט מעבר למדינת ישראל, והממשלה לא יכולה להתנגד, כי יש סנקציות. בואו נהיה ספציפיים. אם ארגון הבריאות העולמי מחליט שבראשון לציון יש פוטנציאל שתהיה מגפה בעוד חודש, איך אתה יודע כמה מתים, כמה הרוגים, כמה מאושפזים? לא חייב לך שום קריטריון. לנו יש תחושה שבעוד חודש בראשון לציון יהיה סגר, כולם מרגע זה בראשון לציון ניכנס לסגר, וגם אין למדינה זכות ערעור. ומדינת ישראל חתמה על זה. עכשיו נניח שתושבי ראשון לציון סרבנים. מדינת ישראל מסוימת שהיא לא יישמה את מה שקבע לארגון הבריאות, וארגון הבריאות הוא בכיר, הוא סיניור למדינת ישראל, באותו רגע מנכ"ל ארגון הבריאות סוגר את שדות התעופה במדינת ישראל, אין יוצא ואין בא. הוא יכול לשלוח משלחת שלו לישראל, והם יכולים להיכנס לתוך כל בסיס נתונים, אין סודיות רפואית. אם חשבת עד היום שהנתונים הרפואיים שלך חסויים, התשובה היא לא. וזה אני נותן רק שתי דוגמאות. היה שם סעיף של שמירה על זכויות אדם, וארגון הבריאות החליט למחוק את הסעיף. שים לב, לא שכחנו לשים, קורה. יש סעיף והם אומרים למחוק. למה שמישהו ירצה למחוק סעיף שיש זכויות אדם? למה ממשלת ישראל רוצה למחוק סעיף זכויות אדם? כן, אז תגיד לי רגע, מה שהסברת הרגע זה בעצם איך אתה מסביר לאנשים את הסכנה? בדיוק, ואני מסביר להם שיש לנו עוד שבועיים שממשלת ישראל יכולה להודיע לארגון הבריאות העולמי, אנחנו חוזרים בנו מהחתימה לפני שנה וחצי. אנחנו מתנגדים ל10 התיקונים, נתתי לך 2, 3. מצאת מי שיעשה את זה. אוקיי. אז 10 תיקונים קטנים, ומה שממשלת ישראל יכולה, רק לכתוב, תעצרו, אנחנו לא מוכנים לתיקונים, זה הכל. אחר כך אפשר לדון, אפשר להסכים. אם ישראל לא מודיעה תוך שבועיים, החתימה בתוקף, ומיכה, אתה מחר יכולים להכריז עליך, שאתה מסוכן לציבור, וברגע זה, איפה שאתה גר, וכל העיר שלך סגורים, ואם לא סגורים, מדינת ישראל אין יוצא ואין בא. אמרת, הבנו. אז בוא, איך מסבירים לציבור בלי להכניס אותו לפחדים? ואת מה אתה רוצה להסביר בדיוק בלי להכניס? אז אני שואל אותו רק, נניח שאתה ראש ממשלת ישראל, האם אתה היית רוצה למחוק את הסעיף הזה של זכויות אדם? בוודאי שלא. האם היית נותן ריבונות לארגון חיצוני? אגב, הארגון הזה הודיע לפני שבוע לישראל, שאם ישראל נכנסת לבית החולים בעזה שיפה, זה פגיעה בחוזה ההומניטרי. המזל שלנו שהוא אמר את זה עכשיו ולא בעוד שבועיים, כי כרגע ממשלת ישראל יכולים להגיד לו תודה על העצה, נשקול אותה, בעוד שבועיים ויום, אם ישראל לא צייתה, אין מטוס שנכנס ויוצא לישראל. עכשיו אני רק שואל את הבן אדם מהרחוב, אתה רוצה אני אתן לך נתונים, זה דבר כזה קטן, את זה אפשר להקל בקלות. אני אומר לו, תשמע, לא היה שום דיון בכנסת, לא היה שום דיון בממשלה, ופקיד מסוים במשרד הבריאות מכר את הריבונות של ישראל, והם נשאר, מדברים איתו, זה לא עוזר. האם אתה עדיין ממשיך לסמוך על מה שאמרה הממשלה? אני נשמע, בסעיף הזה לא. מעולה, בוא נעבור לסעיף הבא. וככה אתה ממשיך. אוקיי, לא תעמוד על דם... לא, איך להסביר לציבור בלי להכניס אותו לפחדים? לא תעמוד על דם רעך. הסכנות לציבור הדתי-יהודי מאמנת הבריאות העולמית. זה מנשר שאני כתבתי לציבור הדתי, כדי שידע שעליו יש עוד סכנות הרבה יותר גדולות. למשל, ארגון הבריאות העולמי, הוא לא שם את זה באמנה, אבל לפני כמה שנים הוא יצא עם יוזמות ועשה אפילו כמה ניסויים, להתחיל להסביר לילדי גן בנושא המגדר, שהם לא חייבים להיות בן או בת איך שהם נולדו. אם הם רוצים, הם יכולים לעשות ניתוח. אני לא מדבר על בני 18 ומעלה, בן אדם בוגר שיכול להחליט. ילדי גן, זה מה שהם צריכים לשמוע, ללמד ילדים בבית ספר היסודי איך לעונן.
סליחה על הביטויים הלא נעימים, זה כמו להגיד ללמד איך לנשום. האמת שאפשר לעשות תרגילי נשימה, אפשר ללמוד לאונן אולי, למה לא? מה הבעיה? הבעיה היא שברגע שמלמדים ילד בגיל קטן... איזה גיל? בגיל בית ספר יסודי, אני לא זוכר באיזה כיתות. אני חושב שצריך ללמד את זה, אם ללמד את זה בכלל, בגיל שבו זה נהיה רלוונטי, בגיל 12, 13, משהו כזה, לא לפני. אוקיי, הם מדברים על גיל הרבה יותר קטן. אז זה סתם, זה לא... אני לא יודע שהילד יבין מה רוצים ממנו בכלל, אבל אוקיי, כן. לא, אנחנו מדברים כרגע על המגזר הדתי. בסדר? אצלם הדעות הן קצת שונות משלך ושלי. אז פשוט כתבתי להם שתקשיבו, בנוסף לכל הגזירות על עם ישראל, יש פה גזירות אנטיוכוס, הארגון הזה יכול להחליט שזה לא הומני לעשות ברית מילה, ויהיה לכם אסור. האם אתם תעשו במחתרת? אין בעיה, גם בזמן אנטיוכוס עשו במחתרת. הוא יכול להחליט שבני ברק זה עיר צפופה מדי, מקום צפוף, יש סכנה למגפות, לכן תושבי בני ברק אסור להם לצאת מהבית, או שאסור להם להביא יותר מאשר 3 ילדים, כי זה פוגע. כל מיני דברים מטורפים, אבל אם מנכ"ל ארגון הבריאות העולמי לפני שבוע מודיע לצה"ל, מודיע לממשלת ישראל, שאסור לו להיכנס לבית חולים שיפה, למרות שבמרתף שלו יש שם מפקדה, ורק אתמול ראינו ששם החזיקו גם חטופים, בעוד שבועיים הוא מודיע לישראל, אסור לכם להיכנס, ישראל לא תוכל להפר את הדברים האלה, היא לא תסתכן בזה שיסגרו את המדינה, ובית חולים שיפה לא ייכנסו אליו, ולא יגנו את המפקדה, ולא יגנו את החטופים. או שכן יגידו לארגון הבריאות העולמי, תקפוץ לי, אנחנו לא עושים את זה, ואז יסגרו את המדינה, וישראל יודעת לחיות עם מדינה סגורה, כי כבר היו דברים, או יש מדינות אחרות גם שעשו עליהם חרם כלכלי, והן עדיין קיימות, ואז מדינות אחרות גם יבינו שזה לא מתאים להם, ויגידו מה חתמתם, ואז זה עוד סיבה ללכת נגד הממשלה, ועוד סיבה להעיף אותם קיבינימט כבר, ולעשות פה משהו אחר. יכול להיות, אבל... זה מה שאני מקווה שיהיה. אני לא מצדיק את זה שצריך היה לחתום, אני רק אומר לך, כי הרי אני מבחינתי זה הכל מוביל לטוב, ואיך יגיע הטוב? על ידי חשיפה של הרע, והרע צריך להגביר את הלחץ בתוך סיר הלחץ, כדי שאנשים יתעוררו, ואתה מתאר את הלחץ שהוא אלוהים רצה שזה יקרה, כדי להביא להתעוררות, אתה לא יכול להתווכח עם אלוהים. א' נכון, לא מתווכח, לא עם אלוהים ולא עם האישה, זה בסדר, אבל רגע ברצינות, מה שאתה אומר זה יכול להיות, ויכול להיות שיצא טוב, יכול להיות שיצא לא טוב, אבל נכון. יש אפשרות הרבה יותר פשוטה, שמדינת ישראל, משרד הבריאות, כותבים פקס, מייל, לארגון הבריאות, אנחנו במלחמה, לא דנו על זה בכנסת ולא בממשלה, זמנית אנחנו מסירים את הסכמתנו. ברור, אבל השאלה האחרת, הרי אותם הגורמים בתוך, שאתה מדבר, שאמורים לשלוח את הפקס, הם מקבלים הוראות מאותו אחד למעלה, שמקבל הוראות מהרפטיליאנים, או לא יודע ממי, והוא לא יכול לשלוח את הפקס הזה, אפילו אם הוא רוצה הוא לא יכול, אז איך לגרום לו לשלוח את זה? מי יגרום לו ואיך? שאלה מעולה, ואני יכול להגיד לך רק שחברי הכנסת רוצים ג'ובים בסידור החדש, בריסטארט העולמי, באג'נדה, אבל לפני כן הם רוצים להיבחר לכנסת הקרובה. וכשהם יראו מספיק מכתבים ממספיק אנשים מודאגים, הם יפעלו נגד ותהיה חשיפה, ונגיע ל-20% המיוחלים. הגיוני. אוקיי, עכשיו אמרנו, לא תעמוד על דם רעך, דיברנו, והאם קלאוס שוואב, האילומינטים בחוש, שולטים בממשלות, למה שממשלה מסכנה יהיה איזשהו כוח נגד ההחלטות שלהם? שאלה נאיבית כזאת, שכאילו כל צופה ללא צנזורה כבר יודעים, הם לוקחים את זה כברירת מחדל, זה אפילו לא שאלה, אבל בוא נגיד שאנחנו בשלקט, אני שאל. אני אתן לך נתון, יש רעיון מאוד מפורסם של קלאוס שוואב בטלוויזיה, קלאוס שוואב הוא ראש הפורום הכלכלי העולמי, היזם של הסיפור הזה, והוא דיבר על זה שבית ספר למנהיגים צעירים שלו, כמעט כל ראשי הממשלות בעולם עברו ומצייתים לו. כן. והוא פשוט מונה שם חלק מהשמות, אתה רואה איך שהם פשוט גידלו את האנשים האלה, שתלו אותם, נתנו להם תמיכה. נו כן, מקרון, ואיך קוראים לו, טרודו, ולא יודע, אולי גם ביבי, לך תדע, ועוד אחרים, כן. גם ביבי ועוד כמה בישראל, גם בנט, גם ברק. אז מה בעצם אמרת? אז מה הייתה השאלה ומה התשובה? למה שקלאוס שוואב ירצה לעשות דבר כזה? או שלמה למה שהממשלה תקשיב למה שהוא אומר? כי בממשלה, מי שעומד בראשה, זה העובד של קלאוס שוואב. בדיוק. שאלו אותי למה מדינת ישראל תסכים. כתבתי, מדינת ישראל לא תסכים, הראשים שלה יסכימו. מי יסכים?
תושבי המדינה זה לא פועל לטובת תושבי המדינה, זה פועל לטובת כמה אנשים שהם מסודרים עם האג'נדה, כן. ויהיה להם ג'ובים נוספים גם בעתיד. ברור. עכשיו, מה לגבי הטיפול בשמועות? האם כדאי לשמוע ולהעביר הלאה? כן. חד משמעית לא, מסיבה נורא פשוטה. פירוש המילה טרור בעברית זה אימה, פחד נוראי. החמאס לא חשב שהולך לכבוש את מדינת ישראל, הכוח הצבאי שלו הוא אפס מול צה"ל. החמאס או כל הטרור וכל הפיגועים יש להם רק מטרה אחת, לזרוע בהלה, לזרוע בלבול, פחד ואימה, כי תושבים שהם מפוחדים אפשר לנצח אותם יותר בקלות. נכון. והשמועות, קודם כל סטטיסטית, אולי 1 ל-100, אולי 1 ל-1000 הם נכונות. אז קודם כל, למה להקשיב ל-999 דברים מפחידים שהם לא נכונים? אבל מעבר לזה, אם אני מקשיב לשמועה, אני מקלקל לעצמי. אם אני מעביר אותה הלאה, אני כאילו מאחל לחברים שלי, בואו גם אתם תרדו במצבכם האישי. מה שאנחנו זקוקים כרגע, ואני מאוד פעיל בתחום הזה, החיילים נלחמים בעזה, ואנחנו כולנו מחזיקים להם אצבעות ודואגים. לי אישית יש 3 בני משפחה מאוד קרובים, שהם כולם קצינים, קרביים ונמצאים בעזה. אז כולנו תפילה לשלומם. אבל כל היתר, כל מי שאיננו חייל קרבי באזור הזה, תמשיכו לחיות את החיים, תמשיכו ללכת לבת מצוות, תמשיכו לעשות שמח. אם ביום רגיל אתם עושים תפוקה X, עכשיו תעשו 2X במקום אלה שלא יכולים נמצאים במילואים. זה יהיה הניצחון על הטרור. זה לא יהיה לכבוש את עזה, אבל הם ירגישו שתושבי מדינת ישראל אי אפשר לדכא, והמסע היפה הזה של ההתנדבות של כל הקבוצות, זה לדעתי הייתה התשובה הטובה ביותר לטרור, לא תשובה צבאית, תשובה אזרחית. ואני רוצה להוסיף פה את ערביי ישראל, אני אשאיר את זה פה, בוא תדבר על ערביי ישראל בקונטקסט שהרגע דיברת, תכליל אותם גם. אוקיי, אני אתן לך רק התייחסות אחת. הבת של זוגתי, שיר נסצקי, היא הקימה ביחד עם עוד כמה שותפים חמ"ל ערבי יהודי ברהט. זה מקום שעם פתיחת המלחמה או זמן קצר לאחריו, לקחו איזשהו מקום גדול, אין לי את כל הפרטים, אספו מלא ציודים, כי היו גם מלא משפחות מוסלמיות, דרוזיות, לא דרוזיות, בדואיות, שנפגעו, ונהג בדואי שחזר לתוך התופת רק כדי לחלץ עוד אנשים, וחלק מהשבויים הם בדואים, הם האחים שלנו לכל דבר ועניין. כל מי שמאמין באלוהים, אז הוא יודע שאם יש קיים אלוהים, הוא יצר גם אותי וגם את המוסלמי וגם את החמאסניק. עכשיו החמאסניק, אני חייב לעצור אותו, כי זה אקדח מעשן, לא אקדח מעשן, זה אקדח לרקה, אני חייב לעצור אותו. הבדואים ברהט הם האחים שלנו, ואני לא רוצה להגיד שהם 100% מהם בסדר, גם לא 100% מהיהודים בסדר. אבל הם כתף אל כתף איתנו, היא הלכה וארגנה שם חמ"ל, שעבדו בו ערבים ויהודים, והם עזרו למשפחות שנפגעו, ערביות ויהודיות, וזה מבחינתי, סליחה על הביטוי המליצי, חזון ימות משיח. כן. שערבים ויהודים פועלים יחד למען משפחות ערביות ויהודיות, לא מצד זה של הגבול או מצד זה של הגבול, אלא מהצד של אין גבול בלב. אני אישית מעריץ אותה, ואני מברך על זה מאוד. כן, ואני גם מאוד מעורב בפעילויות משותפות של ערבים ויהודים, של ארגון עומדים ביחד. אתמול הלכתי בערב וחילקתי פליירים, בערבית ועברית שאומרים אם במקום העבודה שלך נתקלת בגזענות או באלימות או משהו כזה, יש פה טלפון, כוכבית 8 משהו, יש שם עורכי דין, יש שם עובדים סוציאליים, יש מי שיעזור לך. עכשיו אמרו לנו, תחלקו את זה לעובדים הערבים בחנויות, תלכו לחנות, תחפשו אם יש עובד ערבי, תבואו אליו בשקט ככה, זה מאוד חשוב איך לעשות את זה. אני אתמול למדתי משהו שאני פשוט הייתי בשוק. קודם כל, יש לך ערבים שמפחדים, זו עובדה. יש ערבים שלא באים לעבודה, ויש לך ערבים שכן באים לעבודה, כי אם לא היו באים הערבים לעבודה, כל המשק הישראלי מחר מושבת, אוקיי? אז אלה שבאים לעבודה צריך להכיר בעובדה שהם מתגברים על איזשהו פחד, כן? ואני הולך לארומה ולמסעדות ופה ושם, אני לא ראיתי שום התקלות ושום דבר, ואני רואה איך, אתה יודע, בארומה הבוקר, אתה רואה כל העובדים הערבים,
צעירים, חבר'ה צעירים, מכינים קפה ליהודים, ויש לך שם חיילים עם רובים, ואזרחים עם רובים, ומה שאתה לא רוצה, ואקדחים, ואתה רואה את עומדים, אף אחד לא תוקף את הערבים, אבל עדיין אם אתה לא תוקף את הערבי, פתאום סוף סוף יצא הדבר הזה, שאנחנו שנים מתעלמים מהם, ואין לנו חברים ערבים, ואנחנו לא באים לכפרים ערבים, ואנחנו בקרע מוחלט, כן? שזה תוצאה מחינוך ופחדים וכן הלאה, והנה, ברגע האמת הם פה, מכינים לנו קפה, שוטפים לנו את הכלים, למרות שהיו מקרים, ויש מקרים של, אתה יודע, של אלימות וכן הלאה, ובאים לעבודה, ואז הלכתי שם לקניון, ואני רואה פתאום בעל ואישה ערבים, הולכים עם עגלה עם תינוק, ואני אומר, בוא'נה, כל הכבוד, באמת, זה לא פשוט, ואז אני בא אליהם ככה מאוד בעדינות, קודם כל איך שאני מתקרב אליהם, הם מתחילים, אתה רואה שהם מפחדים, מה אתה בא אליי, כן? אז אני בא בעדינות, מראה להם את זה, ואז לאט לאט זה מתרכך, ואתה רואה שהם, וואי, תודה, ולוקחים את זה. והלכתי, נגיד, למקדונלדס, אתה רואה מלא ערבים, באנו אני ועוד איזה בחור צעיר, הראינו להם את זה, אמרנו להם, אל תיקחו אחד רק, תצלמו, תעבירו לחברים, כי אין לנו הרבה. ואחר כך ואז היו מקרים שראיתי ערבי שישב על ספסל, אז אני בא לשבת לידו כזה, כי הוא לא עובד, הוא לא בעבודה, ואתה רואה פחד, הוא מפחד, אמרתי לו, אתה יכול לקרוא, לא, אני לא מבין, עברית, ואז אני כזה אומר לו, זה בסדר, אחי, אני איתך, הוא ממש, עוד שנייה קיבל התקף לב מרוב פחד, אני בא נוגע בו כזה, ואתה רואה שהוא כולו ככה קפוץ לידי, אני אומר, בוא'נה, מה קרה לנו? עכשיו, הדבר הכי גרוע שאני חייב לשתף פה, ואני לא יודע אם אני צריך או לא צריך, מה שהדהים אותי ברמות, אני נכנס לחנות, לחפש עובדים ערבים, חנות בגדים, אתה יודע, בקניון, ואני והבן אדם הזה שהייתי איתו, בחור צעיר בן 19, אחלה בן אדם, אין אף אחד ערבי בחנות, יש שתי נשים ישראליות, וואלה, אשכנזיות, לא יודע אם זה משנה, כן, אבל ישראליות, ואני בא ואומר להם כזה, אפשר לעזור? אני אומר, כן, אנחנו פשוט פה עם הפליירים, אנחנו מחפשים עובדים ערבים כדי לתת להם את זה, ואיך שאני אומר את זה, אתה אמיתי? תגיד, אתה אמיתי? מה אין לך מה לעשות? לך תשלח משלוח מנות לחיילים ואל תתעסק בחרא הזה. כאילו, מה אתה עוזר לבוגדים הנוראים האלה? וזה, אני עומד ככה ואני אומר, וואו, אני עושה לה ככה, וואו, כי אני לא מאמין שאת קיימת בכלל. ואני כזה, היא ככה דוחפת אותי מחוץ לחנות, צא מפה, לך, יא בוגד, כן? ואני הולך, וואו, ואז השנייה באה ואומרת לי, תגיד לי, זה נכון מה שאתה עושה? זה באמת אמיתי, אתה לא צוחק איתי? זה באמת אמיתי? ואז אני קולט שהיא בדיסוננס קוגניטיבי מטורף, שהיא מתחננת לפניי להגיד לה שאני צוחק איתה, כי אם זה נכון, אז מה זה אומר עליה? היא לא יכולה להכיל את מה היא, אם אני קיים, אז מה זה אומר שהיא? אתה מבין מה אני מתכוון? אמרתי לה, סבבה, הלכתי, בשוק. מדהים, ואתה מדבר על מקרה אחד. כן. נכון. תכפיל את זה, ותחשוב איך הערבים מרגישים כמו שאנחנו הרגשנו כשהיינו בגולה. ממש ככה. אני לא רוצה להגיד בושה וחרפה וזה, אבל בוא נדבר על זה שאנחנו מתעוררים לזה, כי אני כבר שנים מדבר על זה. אני אומר, איך יכול להיות שאין לי חברים ערבים? למה אני מפחד להיכנס לוואדי ערה, משקשק מת מפחד? למה לא נכנס לבאקה אל גרבייה? למה אני מפחד להיכנס לקלנסווה? מה, הלכתי לקלנסווה לאכול חומוס לפני 3-4 שנים, זה היה הישג ענק. ובאתי שם עוד איזה 3 פעמים, וכל פעם שאני בא, אני אומר, וואו, גם התרגשות וגם פחד. כאילו, מה זה? למה אף אחד לא... מה זה? זה צריך לדבר על זה בכל המקומות. זה כאילו, מה, רק אני גיליתי שיש לי חוץ לארץ בארץ? לא מדברים על זה, אין, כלום, שקט, אל תתקרב לערבים, תפחד מהם. והיום אני רואה, סוף סוף אנשים עכשיו שהתעלמו מזה, זה בא להם. כל אחד שבא וקונה קפה בארומה, ובא אליו ערבי ואומר לו, בוקר טוב, קח את הקפה שלך אחי, הוא מרגיש את זה, הוא חייב להתמודד עם זה. והנה, האמת יוצאת לאור. אז עכשיו, מה לגבי הטיפול בשנועות? אמרנו, מדוע לא להעביר ביקורת על אנשים אחרים לעולם? זה נקודה חשובה שאני נופל בה, אבל אני כל יום מתחזק שם ומקווה להגיע לשלמות בעניין הזה. בבקשה. התשובה היא נורא פשוטה. אף אחד לא אוהב להיות טועה, כולם רוצים להיות צודקים. עכשיו, כשאני אומר למישהו, כל הכבוד, איזה יופי ככה, כל הדברים הטובים קורים. הוא יותר קרוב אליי, יותר מקשיב, יותר פתוח, יותר הכל. כשאני מישהו אומר לו, אתה לא בסדר, עשיתי אותו טועה, הורדתי אותו בערכו, הוא מתרחק ממני, אבל קורה עוד דבר אחד קטן. יש פה באוזן טריס כזה, טרח, נסגר, אין קליטה. כמו שאם אתה מדבר איתי בטלפון, אתה רואה שאין קליטה, לא תמשיך את השיחה, חבל על המילים, תעצור את השיחה, כי אין טעם. אותו דבר, אם אתה עשית מישהו טועה, ולא משנה עד כמה הוא טועה, הוא לא יקשיב לך. מאותו רגע, אל תמשיך את השיחה. אז יש לי דוגמה מעולה לזה.
לעולם אל תעשה מישהו טועה, גם אם הוא טעה, גם אם הילד אמר 2 ועוד 2 שווה 5, אתה לא אומר לו לא נכון, כי לך כן נכון, וככה מורה לימדה, וכל הילדים יודעים שזה שווה 5, ואתם תמיד שונאים אותי, וכואבת לי הבטן, אני הולך לחדר, סוגר את הדלת. כי הוא לא יכול להיות טועה. יש לי דוגמה לזה, מעולה, דיברתי על זה בדיוק עם בת זוגתי שתחיה לפני שבוע, ואתה רואה, יש שתי דוגמאות. דוגמה אחת שמובילה לשנייה. המילה כאילו, הרי המילה כאילו פשוטה, היא אומרת כאילו, זה לא אמיתי, זה כאילו, כן? אבל משתמשים במילה עם המשמעות ההפוכה, שאומרת למעשה, למען האמת, בעצם, זה ככה. כאילו, הנה דוגמה, כאילו, לא כאילו, באמת, אני אומר לך, הוא אמר לי כאילו אני אבוא ב5. אני אומר לך כאילו אני אבוא ב5, זה לא כאילו אני אבוא ב5, זה אומר שאני למעשה יבוא ב5. אז לוקחים מילה, משתמשים בהפוך. אותו דבר, שאתה מדבר עם מישהו, אני מדבר עם איזה מישהו, הוא אומר לי, אני אומר לו ככה וככה וככה, הוא אומר לי, לא, תראה, עכשיו הוא מתכוון לכן. הוא לא מתכוון לא, אתה טועה, הוא מתכוון לא, גם מה שאני רוצה להוסיף למה שאתה אומר, אבל הוא אומר לו לא. ואני אמרתי את זה לכמה חברים, אמרו לי, בונה, זה מטורף. אני מעכשיו אומר כן, כל פעם שבאתי להגיד לא, אני אומר כן וגם ככה. אתה מבין? מדהים. כן, אז האם אמנת הבריאות העולמית דיברנו, פוגעת במדינה, אז ברור שהיא פוגעת, אין פה מה לחזור על זה. והשאלה לגבי אמריקה, האם החיבוק האמריקאי, חיבוק פיזי לבנימין נתניהו, נוסעות מטוסים, חיילים, קומנדו וכו', זה טוב או רע לישראל? אם נבין למה הם הגיעו הנה, אז יהיה לנו גם את התשובה להמשך. הייתה תקופה של בין חצי שנה לשנה, שנשיא ארצות הברית לא הסכים לקבל טלפון מנתניהו. פתאום ביום אחד שר החוץ שלו נוסע, יושב בישיבת הקבינט הביטחוני, שאני עדיין לא שמעתי על אורחים כאלה שיושבים בקבינט. נשיא ארצות הברית כנראה שהיה פה בסביבה, אז הוא קפץ לבקר, כי אחרת אי אפשר להסביר למה הנשיא עסוק, עוזב את הכל ובא הנה. ופתאום שולחים 2 נוסעות מטוסים וגם צוללת גרעינית כדי לשטח רצועה של 40 קילומטר, שיש לי הרגשה שצה"ל כבר הוכיח בעבר שהוא יכול לעשות את זה עצמאית. אז כנראה שהם לא באו כדי להצליח לכבוש את הרצועה. ואם אתה מוסיף את זה שסין שלחה 6 אוניות מלחמה לאזור, אז זה מסביר. הם פשוט רוצים להפוך סכסוך מקומי לסכסוך אזורי. הסיבה נורא פשוטה, אג'נדה 2030 מטרתה להפוך את כל העולם לצייתנים, שכל מדינה תהיה דיקטטורה, וכל הדיקטטורים מצייתים לדיקטטור העולמי, וככה שכבה מסוימת עשירה שולטת בעבדים. נורא פשוט, אפשר להבין את המטרה שלהם. עכשיו, איך הם יכולים להשתלט על מדינות? מדינות שהכל טוב שם, אז למה שפתאום הם התחילו להשתלט על זה? מארגנים קצת סכסוכים, אחר כך סכסוך יותר גדול, יותר שפיכות דמים, עד שהאו"ם מתכנס ומחליט אין ברירה, צריך את ההתערבות שלנו, נשים מנהיג אחד עם משילות, מנהיג שיודע לעשות סדר, והוא כבר ידאג ששפיכות הדמים תיפסק, ויש פה דיקטטור לאזור המזרח התיכון. אחר כך, מה האזור הבא? ונזכור שישראל היא מדינת המבחן. מה שמצליח פה עושים בכל העולם. איך אני יודע? הקורונה, איזה מדינה התנדבה לשים את כל התושבים שלה בתור ניסוי רפואי, בלי לידע שזה ניסוי רפואי, איזו מדינה השחירה את החוזה כולל התאריך, אתה יודע, משחירים מה שיש פשע, איזה פשע יכול להיות בגילוי תאריך החתימה על החוזה עם פייזר, איזו מדינה השחירה חוזה ל30 שנה וחיסיון על דיוני ועדת השרים לעשות סגר לחודש או לחודש ושבוע, ל30 יום. איזו מדינה מקדמת המטבע הדיגיטלי הבינלאומי? איזו מדינה הוציאה לפני 2-3 חוק של מצלמות? פשוט הולכים, ישראל כנראה נבחרה כמדינת הניסוי, וזה אומר לנו 2 דברים. אחד, שצריכים לעבוד מאוד קשה, כי אנחנו נהיה הראשונים לטבח, ואם אנחנו לא נעשה את זה, אף אחד לא יעשה, ואם אנחנו נצליח, אז זה יהיה תקדים לכל העולם, בציון תצא תורה. אם אנחנו לא נצליח, אנחנו נהיה ההוכחה שאפשר לעצור את העולם. כן, עכשיו מה זה נקרא להצליח? אני נגיד רואה, אני ראיינתי פה מישהו שקוראים לו יוסף אבישר, שהוא לפני כבר 10 שנים התחיל, הוא הבין שצריך
שהממשלות ישראל וממשלות הפלסטינאים אכזבו את שנינו, אז אנחנו הולכים להגיד תודה רבה ממשלות יקרות, אנחנו מקימים פרלמנט של פלסטינאים וישראלים, משותף עם 300 נציגים, מחלקים את כל השטח מהנהר עד הים, מחלקים אותו ל-300 מחוזות של 50,000 איש, בוחרים 300 נציגים שישבו בפרלמנט הזה, וזה פרלמנט שהוא לא במקום ממשלת ישראל ובמקום הממשלות של הפלסטינאים, זה בנוסף. עכשיו הפרלמנט הזה יקיים דיונים ויציע חוקים, ואם הוא מציע חוק שלדעתו הוא צריך לקבל וטו מממשלת ישראל, אז הוא יגיד לממשלת ישראל, תשמע, אנחנו רוצים לעשות את החוק הזה, בוא תחליט אם אתה רוצה. עכשיו נגיד, סתם דוגמה, נגיד שזה חוק ליצור איזשהו ארגון משותף לערבים ויהודים, ארגון ביטחוני, כן? שדואג לביטחון האזרחים. אין סיבה שישראל, אתה רואה שזה דבר טוב, הוא לא רק שהוא לא מסוכן, הוא אפילו יגביר את הבטיחות, אז אין סיבה שהממשלה תגיד לא, לא הממשלה שלנו ולא הממשלה שלהם, אז הם יאלצו להגיד כן. וככה גם לא נוגעים להם בלגיטימציה, לא אומרים אתם עפים מפה, תמשיכו לחיות, אבל גם אנחנו קיימים, ואין לכם, אתה לא יכול לעצור את זה, אתה לא יכול לעצור. עכשיו אני נמצא בסימולציות של זה, הייתי בסימולציה של זה בשבוע שעבר, אני לא האמנתי, אתה מגיע, אתה מתחבר לזום, שיחת זום עם איזה 150-200 איש מכל העולם, פלסטינאים, ישראלים, אנגלים, גרמנים, אבל בעיקר אתה רואה שם איזה 60% פלסטינאים שגרים באמריקה רובם, אתה רואה נציגות ישראלית, גם של אנשים מישראל וישראלים שגרים בכל מיני מקומות, ועושים סימולציה. הנה, עשו סימולציה לפני שבוע, שהיום אנחנו מצביעים על 3 חוקים. אז אומרים לך, אני נגד ישראלי, אז אומרים, אם אתה ישראלי יהודי, אז אתה נחשב כאילו אתה חבר פרלמנט, בפרלמנט העתידי הזה של הפלסטינאים והיהודים, אתה הפרלמנט של היהודים, אתה נציג היהודים, כן? עכשיו, זה לא משנה כמה נציגים יש, מתוך ה-300, אם יש 50-50%, או אם יש נגיד 70 פלסטינאים, ו-230 ישראלים, או להפך, לא יודע מה, 250 פלסטינאים ו-50 ישראלים, זה לא משנה, כי חוק יכול להתקבל רק אם 55% מחברי הפרלמנט הפלסטינאים הצביעו בעדו, ו-55% מחברי הכנסת האלה היהודים. אז בבקשה, אתם יודעים עכשיו מי אתם ומה אתם, סימולציה, חוק ראשון, אנחנו נגיד שעכשיו היינו הממשלה האמיתית, כי זה כאילו הכל, אז מה היינו אומרים שצריכים לעשות במצב בעזה? אז יש ממש חוק שלם שנוסח שצריך מיד להחזיר את הכוחות חזרה של צה"ל, מיד לשחרר את החטופים, לעשות ככה, חוק הגיוני, נשמע לך, לא נראה לי יש בן אדם ישראלי או פלסטיני שיגיד לא זה לא טוב, כולם יגידו זה מעולה, כן, הלוואי וזה היה קיים. ועכשיו אומרים טוב, אנחנו הולכים להצביע עכשיו, וכולם בזום יושבים ככה, ואז לפני זה בהצבעה אומרים רגע, יש לכם שאלות? אז אתה רואה איזה מישהו פלסטיני, לא יודע, מקליפורניה, נראה ערבי לכל דבר, כאילו יצא עכשיו מעזה, מדבר באנגלית אמריקאית, אינטליגנטי, חבל על הזמן, הגיוני, בא להגיד דברים לגבי החוק, אני אומר וואי איזה מזל שהוא אומר את זה, הוא צודק. ואז איזה ישראלי אחד, שלמה אחד, כן, גם נראה בן אדם רציני ביותר, אמר, כן, נכון, אבל מה לגבי העניין הזה? ואתה רואה שהפלסטינאים אומרים, נכון, טוב שהשלמה הזה אמר את זה, זה באמת נקודה חשובה. והוא מתחיל לתקן את החוק, ההוא שאחראי על הישיבה, וברגע שכולם מסכימים, שאין יותר הערות, יאללה, מצביעים. אז הוא אומר, חברי הכנסת הפלסטינים, בבקשה להצביע, האם אתם בעד החוק או נגד החוק? מצביעים, מיד אומר, להראות את התשובות, בום, 95% מחברי הפרלמנט הפלסטיני, בעד החוק. עכשיו חברי הכנסת הישראלים בבקשה להצביע, אני מצביע, 80% בעד, 20% נגד. ואז ההוא שמנהל את זה אומר, ה-20% שהצביעו נגד הישראלים, תחשפו את עצמכם בבקשה. ואז אחד אומר, לא יודע, חיים. אז חיים, למה הצבעת נגד? כי זה הרי סימולציה. אז הוא אומר, כי היה את עניין אחד שככה וככה וככה. אז אומרים לו, אוקיי, הגיוני, סבבה, בוא נשנה. והפלסטינאים גם אומרים, נכון, הוא צודק, זה לא מפריע לנו מה שהוא אמר, להפך, בכיף, אם זה מה שהוא רוצה, קדימה, אנחנו על זה. שינו את החוק, עוד הצבעה, רוב מוחלט. אתה יודע, אנחנו יושבים שם בשוק, אני מדבר עם פלסטינאים שאני מרגיש שהם יותר מאחים שלי. הם עכשיו ביחד איתי אומרים, בוא נעצור את הטירוף, בוא נעשה ממשלה ביחד, אתה מבין? זה מטורף. מדהים, אני לא מסוגל לחזור לחיים רגילים אחרי אותה סימולציה שעשיתי. אני בקבוצת וואטסאפ עכשיו, שיש בה איזה 100 פלסטינאים אמריקאים שמדברים יפה, ואין שם שום גינויים ושום צעקות, כלום. אידיליה מוחלטת. אז למה שלא יעשה את זה? בוא נעשה את זה. התשובה היא שזה לא יתקיים כי זה הגיוני. כן. כי זה עוד עלול להצליח. בדיוק. אבל כנראה שזה יצליח. אני שם את כל כולי מאחורי זה.
אז בוא נמשיך לשאלה הבאה, האם יש לך איזשהו מסר לפעילים שמרגישים שהם לא מצליחים להעביר את המסר במלואו? כן, אני התחלתי את הפעילות הזאת מהרצאה לפעילים, שאמרו, תקשיב, מי שאני לא מדבר, אומרים לי שאני הזוי, מנתקים איתי מגע וכן הלאה. המסר שלי הוא כך, אתם לא צריכים לחפש פגמים אצלכם. אתם באים להציל את המשפחה, להציל את המדינה ולהציל את העולם, ואם זה נשמע מליצי, לא מעניין אותי. מעניין אותי אם זה נכון. זה נכון. כי כשאני בא למישהו ואני אומר לו, ארגון הבריאות, בעוד שבועיים, יהיה ריבון מעל מדינת ישראל. המדינת ישראל ש2000 שנה חיכינו לה, עכשיו, בגלל שלא מעלים איזשהו נושא לדיון בכנסת ובממשלה, הולכים לוותר על חלק מהריבונות. אני באתי להציל אותו. זה לא לשמואל זה יפתור את הבעיה, לתושבי מדינת ישראל זה יפתור. אם אני באתי ואמרתי, תקשיבו, בזמן הקורונה, הארגון הבריאות העולמי, הפושע הזה, הוציא הנחיה גלויה לרופאים, זה הופיע באתר שלו במשך קרוב לשנה, הוא לא הסתיר, שאם פועל בניין נופל מקומה עשירית ונהרג, ובדמו יש קורונה, סיבת המוות היא קורונה, ואחר כך פלא שהמתים מקורונה ביום אחד קפצו באלפים. כן. אבל אף אחד לא שאל למה כל המתים מסיבות אחרות פתאום מתאפס. פתאום נהייתה רק מחלה אחת, ואלפים מתו ממנה, וכל יתר מחלות אנשים הפסיקו למות. לא היו יותר תאונות עבודה, היו רק קורונה. כשאני בא ואני מסביר למישהו, ואני מנסה להסביר לו למה אל תעשה חיסון, לפחות לא לפני שקיבלת את הנתונים האמיתיים. למה אל תסכים שהממשלה תשב בשקט ולא תבטל את הסכמתה לארגון הבריאות העולמי? למה אל תסכים שיהיה מצלמות בקצה השכונה, למרות שאתה אומר אני לא עבריין, אותי לא מפחיד, אבל יום אחד תרצה לצאת מהשכונה, ואתה לא תמצא חן בעיני השלטונות כי שתית אלכוהול, כי לא עברת במעבר חצייה, אני בא להציל אותך. האחרונים שצריכים להתנצל זה הפעילים, שהתנצלו כל אלה שיושבים ולא עושים כלום, כל אלה שיושבים ומקטרים, כל אלה שאומרים, תשמע, אתה צודק, אבל שאחרים יטפלו בזה, הם צריכים להתנצל. אנחנו המשוגעים לדבר, אלה שדואגים לציבור, ובוא ניקח גם את המקרה אם טעינו, מה עוד שלא טעינו, עד היום מתברר שצדקנו. גם אם טעינו צריך לחבק אותנו, להגיד תודה רבה שאתם דואגים לנו, אנחנו רוצים לבדוק את הנתונים, ואם אתם צודקים, אני אשק לכם לא רק את הידיים, גם את הרגליים וגם את האוזניים. כן. לכן כל פעיל, תדע לך שאתה עושה טוב, יכול להיות שיראו את זה כרגע, יכול להיות שיראו את זה בעתיד, יכול להיות שיראו רק אחרי שאתה מת. אבל אם אתה עושה משהו טוב, אל תעצור, תתעלם מכל המלעיזים, ולי יש חוק טבע אחד. כשמישהו אומר לי משהו, לפני שאני בודק אם זה נכון או לא נכון, אני רק שואל האם משהו אמר לי מקדם למטרה טובה או מקדם למטרה רעה. כשמישהו אומר לי הזוי, הוא מנסה להרוס את השיח. כשמישהו אומר לי בוא תראה לי את הנתונים, אפילו אם הוא לא מסכים איתי, תבורך, כן. אתה מקדם לקראת מטרה טובה. אמרת. אז מה לגבי האם זה טוב או רע להפיץ את סרטוני הטבח והזוועות של השביעי לעשירי? אם כן, כמה? אם לא, מה להפיץ במקום זה? אוקיי, התשובה היא שלא טוב להפיץ את סרטוני הטבח, כי הם רק מפחידים את האנשים, כן צריך להפיץ את הטקסט היבש שמסביר אותם. אבל מה לגבי זה שהעולם צריך לדעת מה עשו לנו? חייבים שיראו את זה. אוקיי, כאן הדעה שלי לא חד משמעית, אני לא הייתי מפיץ את הסרטונים כמו שהם, כי אנשים לא יכולים לעכל. שנייה, זו שאלה רלוונטית, האם אתה מדבר על ישראלים? האם השאלה הזאת היא רק, האם ישראלים, אזרחי ישראל, צריכים להפיץ את הסרטוני הזוועה, או שאתה אומר את זה בכלל בכל העולם? אתה מדבר על כל אזרחי העולם. נראה לי שאתה מדבר על כל אזרחי העולם. אנא תשאל את השאלה מחדש. אני אומר, השאלה כזאת, האם זה טוב או רע להפיץ את סרטוני הטבח והזוועות? אז אני שואל, האם אנחנו שואלים את השאלה הזאת, רק את הישראלים, או את כל בני האדם על הכדור הארץ? האם זה טוב שאנגלי ישלח לגרמני את הסרט זוועה? או שזה רק ישראלי לא טוב שישלח? או שכולם לא צריכים לשלוח? כולם לא צריכים לשלוח מסיבה נורא פשוטה, כי זה לא משהו שאפשר להקל. בדיוק. כמו התינוק שאני לא אתן לו אוכל בכף, כי הוא לא יכול להקל, הוא לא יכול לבלוע את זה. בגלל זה הטיעון של חייבים להראות למדינות העולם מה עשו לנו, הוא לא רלוונטי, כי לפי מה ששמעתי, בכלל דווקא הזוועות האלה,
שלחו אותם בחוץ ולא בישראל, אז הם כבר יודעים יותר ממה שאנחנו יודעים מהסרטונים האלה. בדיוק. אוקיי, ואני רוצה להכניס פה את עניין הגינוי. אוקיי, תראה, אני, כמו שאמרו לי בזמן הקורונה, אמרו, אתה חייב להתייצב ולתת כתף ולקבל את זה למען כולם, כי אם לא, אתה מתנגד חיסונים, אתה משתמט חיסונים, אתה אנטי חיסונים, אתה לא חלק מהקבוצה, שיימינג, מה שאתה לא רוצה. אני מכיר את כל הטכניקות האלה של מי ששולט בתקשורת. עכשיו, אני רואה אותו דבר. הם באים ואומרים, חייב לגנות, חייב לגנות, חייב לגנות. עכשיו, אני אומר דבר כזה. אני כבר גיניתי. אני גיניתי, אתה יודע מתי? ברגע ששמעתי על זה רק, לא ראיתי אפילו סיפור, שמעתי סיפור זוועה, היה לי בפנים הרגשה כזאת, אין לה שם, לא קורא לה גינוי, קוראים לה משהו כזה שרק אני מבין מה זה, וזה הרבה יותר חמור מגינוי. כשאתה אומר לי תגנה, אתה אומר לי תוריד מהחומרה, כי אני כבר גיניתי בפנים. אז לא, אני צריך לעשות מה שאומרים, אולי תחלקו גם באמת כאלה פליירים שאומרים איך צריך להגיד, אני מיכאל בלום מגנה את המעשים הנוראים והזוועות שקרו בשביעי לעשירי, לדעתי זה מוריד מהחומרה, אתה רואה? זה לא נשמע אמיתי. אז כל אחד מגנה בדרך שלו, וזה במי אתה שתשפוט איך צריך לגנות וכמה צריך לגנות ובאיזה מילים צריך להשתמש. אז אני אומר, אם אני מגיב לכל הנושא של הגינוי ככה, אז מה אתה רוצה מערביי ישראל בכלל? עזוב אותם. למה אתם בכלל מתעסקים עם זה? גינה, לא גינה, כן גינה? מה דעתך? דעתי, לכו לרעת ותראו איך ערבים ויהודים פועלים למען ערבים ויהודים ולא ישאל לכם שאלות. זה אפילו מעליב. תאר לך שהערבי שגינה את זה בכל תוקף ברמה שהוא אומר אני מוסלמי ואני לא רוצה להיות שום קשר לעם, לא יודע, עזוב את העם, שום קשר לחמאס. החמאס זה הצרעת, זה הסרטן של העולם. לא אכפת לי שהם מהגזע הפלסטיני, אני הערבי הישראלי לא מוכן בכלל לחשוב עליהם. ואז באים אליו ואומרים לו, תגיד לי, אתה גינית? לא גינית? כן גינית? מה? הרי רגע חוויתי דבר נורא בתוך עצמי, למה אתם באים אליי עם הגינית לא גינית הזה, אתה מבין? יש פה עוד איזשהו נושא, אבל זה נושא לרעיון שלם נוסף, זה למה אני צריך את האישור שלו שזה היה גרוע. כאילו שאני לא יודע להחליט לבד. בדיוק. אבל זה פרק שלם ונפרד, זה לא על רגל אחת. מצידי כבר תקבע בקלנדלי את הרעיון הבא שלנו, כי אתה באמת נכס. אז מה יש לך לסיום לומר לצופות וצופי ללא צנזורה? הבשורה שיש לי להגיד, הבשורה הלא כל כך נעימה, זה שאנחנו ברגע היסטורי. משחר ההיסטוריה לא זכור לנו מקרה שקבוצה כלשהי ניסתה להשתלט על כל העולם, והיא בדרכה לעשות את זה, והיא די מתקדמת. זה די מוסווה, אבל מתוך החלקיקים שהתגלו, התמונה היא נוראה. וברגע ההיסטורי הזה, אנחנו למען הילדים והנכדים שלנו, יכולים לעשות אחת משני הדברים. אחד, להתכנס, הגנה, אני סוגר את הבית, אני לא מתווכח, אני לא יוצא להפגין, אני לא מדבר, אני לא שואל, העיקר שאני ומשפחתי ויש לי מה לאכול. זה כמו לחיות בכלא, לא מציע לאף אחד. האפשרות השנייה, להיכנס בכל הכוח, כמו שמרדכי היהודי אמר לאסתר המלכה במגילה. אני לא צריך את הניסוח המדויק, אבל היא אמרה לו, אם אני אגש לאחשוורוש להגיד לו שיש סכנה על העם היהודי, והוא לא ישלוף לי את השרביט, אז הורגים אותי. אז הוא אמר לה, תקשיבי, את יכולה לשמור על עצמך, אבל אם, וגם יכולים להרוג אותך, אבל אם לא תעשי את זה, את ובית אביך תאבדו, או במילים אחרות, עם ישראל לא ימשיך להתקיים. קחי את הסיפור, לכי לאחשוורוש, במקרה הכי גרוע הוא יהרוג אותך, אבל במקרה יותר טוב הוא יציל את העולם. אנחנו נמצאים ברגע היסטורי, מדינת ישראל היא מדינת המבחן. אם אנחנו נגרום שאנחנו לא נקבל את האג'נדה בישראל, אולי הצלנו את כל העולם. אם אנחנו לא נעשה, חס וחלילה יקרה ההפך. ברור. אוקיי, תשמע, שמואל שעיה באמת היה מרתק לדבר איתך, ואני כבר מחכה לרעיון הבא שלנו, אין לי ספק שגם הצופים והצופות מחכים, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. ולכן, צופות וצופים יקרים, כל מה שנותר לי לומר לכן ולכם, שהפרטים של שמואל שעיה היקר יופיעו מתחת לרעיון הזה, וכמובן, כמו תמיד, תודה רבה שצפיתם וצפיתם, וללא צנזורה.